קרח, תביאו לי פרח, נבטל את כל הרעש ואז הוריד ראשית מודש. TL המשוגע ברבנל, ברוך הבא לגיהנום, עונת הפייט כבר עם החלה, מ-LA ועד לטלה, זה כמו טלנובלה, אלים בו כמו פבלה, מתפוצץ כמו סיאל על כל הביט הזה, שיט כזה שלא ייפול עליכם. מזמן את הסצנה עד שנקלט ברחם, איך הם פה שוטפים מוחות, יוצרים מהפכות בשקל, אבל לא קמים מהספסל לעבודה כמו מקל. קל, טמבל, קל לך להתבלבל ולחשוב שאתה בלבל, אבל תהיו יש אחד, אז אל תיקחו את זה אישי, כי אני לא בטופ 5, אני ראשון עד 50. קבלו איי, זה יהיה נחמד, חבל שאי אפשר לקבל את זה מלהביא ביד או מלזיין את השכל. הרסתם את עמי, אז במקום לקנות צפיות תשקיעו בכבוד עצמי. לקחתי הפסקה מרב כי מתו לי שתי חברים, אבל היום חוזר עושים פה סדר בדברים. רגע, אני לא אשכח, היית גבר בכפרים. אני אמשיך את המורשת ואחשוף את השקרים. זה הכבד שלי, זה כבר כבד עליו, אני אומר לו שאפסיק, אני עובד עליו. שני כדורים ביום, של רק בוקים בלילה, אחי זה לא בריא, אני יודע, אבל וואלה, אי אפשר לחיות ככה, לחיות ככה. כולם פה חיות ככה, חיות ככה. אי אפשר לחיות ככה, לחיות ככה. כולם פה חיות ככה, חיות ככה. הכבד שלי, זה כבר כבד עליו, אני אומר לו שאפסיק, אני עובד עליו. שני כדורים ביום, של רק בוקים בלילה, אחי זה לא בריא, אני יודע, אבל וואלה, אי אפשר לחיות ככה, לחיות ככה. כולם פה חיות ככה, חיות ככה. אי אפשר לחיות ככה, לחיות ככה. כולם פה חיות ככה, חיות ככה.